אם שירות את מחפשת והכל נראה שחור, תרים מבט, תסתכלי למעלה אל עבר הצפון. מגדל העמק מהממת עם גרעין ממש מתוק, תמיד אותנו מארח באהבה וברצון. מלא תקנים כל כך טובים במקום אחד, אילי פסגות, ארי זהות ובית ספר מחשבה, פותחים עתיד, מועדונית רווחה, כל תקן מיוחד. יש 4 דירות בקומה הכי גבוהה, וכולנו כאן ביחד, ותמיד יש אווירה. אז בואי כבר, יהיה פה פן, סיירת בלגן. מרכז שיקום בני מנשה והדרת מדרשה, חונכות אישית ורכזות שהן פצצה, כמו אביטל ונדביה. זה זמן לפעול, לתת לגדול, בואי תסגרי פה לשנה, בואי תתחרתי בהבטחה, כי כולנו משפחה.